לקראת המשואה הראשונה יעלה ויבוא עומר בר-לב. עומר יליד חיפה, היה מפקד סיירת מטכ"ל, לחם במלחמת יום הכיפורים, במבצע אנטבה, ופיקד על מבצעים חסויים. השתתף בצוות המסע ומתן לשלום עם ירדן ועם הפלסטינים. יזם ומנהל של חברה להדמיה רפואית. זה 13 שנים יושב ראש בהתנדבות של עמותת אחריי, נוער מוביל שינוי, המובילה נוער מהפריפריה הגיאוגרפית והחברתית אל מרכז ההוויה הישראלית. העמותה פורסה כיום מקריית שמונה עד מצפה רמון ומפעילה אלפי חניכים ב-170 מסגרות. עומר, בכבוד. אני, עומר בר-לב, בן חיים בר-לב, זכרו לברכה, הרמטכ"ל השמיני של צה"ל, ותמר, תיבדל לחיים ארוכים, מתכבד לשים משואה הזו של יום העצמאות ה-63 למדינת ישראל. לכבוד ערבותו של כל אחד מאיתנו לחוסן החברתי של צעירינו, שבהם תקוות עתידנו כיחידים וכציבור. לכבוד התורמים מזמנם ומכישרונם לבנייתה של קהילה ישראלית סולידרית, מעורבת, שואפת למצוינות. לכבוד הזיקה ההדוקה בין חברה אזרחית מתוקנת ובין כינונו של שלום עם העמים והמדינות סביבנו, ולתפארת מדינת ישראל.